והרי לפניכם כתבות הספורט ששודרו בתוכנית שיחת העיר, תוכנית החדשות של ערוצי זהב בדרום. כעת למשחק חצי גמר גביע המדינה שהיה אתמול בכדורגל נשים, הפועל באר שבע, שחקניות מפסידות. כצפוי, הן מפסידות 4-0 מול קבוצת מכבי חיפה, שהיא מוליכת הליגה, קבוצה חזקה מאוד. צריך להבין, בליגת הנשים הפערים בין הקבוצות עצומים, והתוצאה של 4-0 היא תוצאה דווקא די סבירה. הירוקות מחיפה הוליכו 3-0 במחצית, שני שערים ממש סמוך לסיום המחצית הראשונה. השוערת של חיפה הורחקה בהמשך, אבל זה לא סייע בידן של חניכותיו של ניסים אביטן להבקיע אפילו שער אחד. הפסד של 4-0 מול מכבי חיפה, אבל את יודעת מה? האנשים של הפועל באר שבע, לפחות בגביע המדינה, עשו יותר מאשר הגברים. הן הגיעו לשלב חצי הגמר. הפועל באר שבע, כזכור, עפה כבר בשלב המוקדם, ובמשחק הראשון שהתקיים שם, הפועל תל אביב הביסה את מכבי תל אביב 4-0, והיא תפגוש את מכבי חיפה בגמר. בעצם להפועל באר שבע, ליושב ראש, אלי ז'ינו מהרומן בין יוסי בניון לקבוצה הספרדית, סנטנדר, אמרתי נכון? סנטנדר, כן. עדיין לא ידוע מה יצא. תשמע, יוסי בניון חתם ל5 עונות בסנטנדר, אלי ז'ינו מצפה לקבל כסף, $2.5 מיליון שסנטנדר מציעה, לא מספקים אותו. הוא הרי מחזיק בכרטיסו של יוסי בניון, יותר נכון הכרטיס שייך להפועל באר שבע. ז'ינו חושד שבעצם החוזה של יוסי בניון עם סנטנדר הוא איזשהו כיסוי לכך שיוסי בניון אחרי שנה או שנתיים יעבור לקבוצה גדולה כמו ברצלונה, ואז סנטנדר תעשה עליו את הכסף הגדול. הוא בכלל לא בטוח שהוא רוצה למכור את בניון לסנטנדר. הוא מוכן לקבל אחוזים מההשאלה שלו לכאורה לסנטנדר, ואחר כך כשהוא יעבור לקבוצה גדולה באמת לעשות את הכסף הגדול. העניין הזה ככל הנראה מוביל למוסדות פיפה, שם העניין הזה יתברר סופית. מכל מקום, בניון חתם בסנטנדר, מה יהיה בסוף? אף אחד כרגע לא יכול לדעת. אלי, מתחילה עכשיו פרשה חדשה שקשורה בשחקן הפועל באר שבע, למרבה הפלא גם היום, יוסי בניון. יש פתגם פשוט שאומר, במלחמה כמו במלחמה, הוא בחר את הדרך, הוא בחר את החשיבה, הוא קיבל את הייעוץ המשפטי, לצערנו מוטעה מיסודו, והפועל באר שבע מוכנה, מרושתת, מסודרת, והיא תשמור על הזכויות שלה. איך אתה יכול לשמור על הזכויות שלך? הדרך עדיין ארוכה, קיבלנו פנייה מהקבוצה, מראסינג סטנטנדר, לשבת ולנהל איתה משא ומתן יפה, מכובד. אנחנו נעשה את זה בצורה מכובדת, בצורה עניינית, אבל שוב, אך ורק וטובת המועדון מעל הכל. טובת המועדון, כשאומר טובת המועדון, זה אומר הפועל באר שבע תשמור על זכויותיה לאורך כל הדרך, ללא שום כחל וסרק. ללא שום ויתורים. כרטיס השחקן שייך לפועל באר שבע. לא לאלי ז'ינו ולא לשום גורם פרטי, אלא למועדון. אני חושב שברגע שכרטיס שייך למועדון, המלחמה היא של כל המועדון מול אותו שחקן, או מול אותו משא ומתן, מול אותה קבוצה שמעוניינת בו. אתה הולך להתמודדו עם זה? אל תדאג, יש לנו עורכת דין נחמדה, ויש לנו יועצים נוספים שהם אנשי מקצוע בתחום של שיווק שחקנים בינלאומיים, ואנחנו נעשה את זה בצורה זהירה, שקטה וטובה. אתה יודע מה המכנה המשותף בין יוסי בניון ליניב ברדה? לא, נבחרת הנוער או דן חי. שטויות. אתה מתרגש מזה? אני לא התרגשתי מזה. לדעתך יש איזושהי השלכה בין המעורבות של דן חי, עורך דין דן חי, בפרשה של יניב ברדה ועכשיו בפרשה של יוסי בניון כדי להכות את הפועל באר שבע? דן חי הוא לא מידידי המועדון. את הדברים האלה אתה אומר ולא אני. אנחנו נדע לטפל בזה. אני לא חושב שנצטרך לאבד את העשתונות ולהילחץ, וזה שמייצג, לפחות במערכה אחת ניצחנו. מה שקרה במקרה של יניב ברדה, בכלליות הפועל באר שבע ניצחה. דן חי הכניס לעצמו גול עצמי, קרם לבחור נזק, וכולנו יודעים את התוצאות הסופיות, ואני מאמין שגם בקרב הבא אנחנו תהיה ידנו על העליונה. אני רוצה להצדיע ללוף הקדוש על זה שהוא העלה אותנו לליגה והשאיר אותנו, וכמעט אנחנו מועמדים על גביע אופ"א. אני רוצה גם לציין שצריכים יותר לשחק עם שחקנים צעירים, למשל כמו איציק פרץ, אייל עבד, כדי להשאיר אותם לשנה הבאה, או לספסל או להרכב ראשון. אלי, בשבת הקרובה לופה יוצא למשחק יחד עם הקבוצה שלו, משחק קשה מאוד מול מכבי חיפה.
ושם גם למכבי חיפה אין מה להפסיד, לשחק פתוח, לקחת את המשחק הזה ואולי להתקרב לאליפות. מה האלופה צריך לעשות כדי לצאת עם תוצאה טובה מאצטדיון קריית אליעזר? מה שבאר שבע צריכה לעשות לדעתי, כל הקבוצה צריכה להסתגר בהגנה, לרדת, כולם כיחידה אחת, מהחלוץ, להשתדל להיות תמיד מאחורי הכדור, לחכות לחיפה מאחורה בחצי של באר שבע, ואז כשמשיגים את הכדור, בהזדמנות הראשונה צריכים לצאת למתפרצת. אם באר שבע תתחיל להשתגע ותתחיל לשמור אישית על מכבי חיפה, חבל על הזמן, מכבי חיפה זה שחקנים סוליסטים, יש שם המון כישרון, יהיה קשה מאוד לבאר שבע לעצור את הכישרון של חיפה, אם הם ינסו לשחק איתם בכדורגל שלהם. מה שבאר שבע צריכים לעשות זה פשוט לעזור אחד לשני. כשאתה יורד ומתגונן, כולם מהחצי, יש לך יותר שחקני הגנה פשוט. גם החלוץ וכולם משתתפים בשחקני הגנה. נניח שיוסי במצד שמאל, יוצא אליו הקשר, סוגר אותו, נניח סתיו אלימלך, אז החיפוי שלו זה גם המגן, אם שחק רם אליהו או מישהו אחר. כל הזמן צריכים להיות מצב של שני שחקני הגנה על שחקן התקפה. אושיק, היית במשחק של באר שבע בשבת? בטח, איזה שאלה זאת. ומה אתה אומר? נגד בית"ר ירושלים היינו צריכים להחזיר להם את הנקמה, ופה במשחק הזה היינו צריכים להוריד אותם ליגה. את המחצית הראשונה לא אהבתי כל כך, המחצית השנייה הם השתפרו, הגיע לנו לנצח. מי זאת בית"ר? ומי זו בית"ר? ולא הצליחו לנצח אותה השנה בכלל, אז מה? לא הלך לנו איתם השנה, אני חושב שהיינו צריכים להיכנס בהם עם כל הכוח, ופה להוריד אותם. במשחק הזה היינו צריכים להוריד אותם ליגה. קודם כל תסביר לי, למה זה לא עבד מול בית"ר? לא יודע, מהתחלת העונה לא עבד מול בית"ר. מכניסים הרבה גולים, גם מקבלים הרבה גולים. כל המשחקים, רוב המשחקים נגד בית"ר ירושלים לא הולך לנו. איך הפועל באר שבע תצטרך לשחק את המשחק הזה כדי לנסות להוציא תוצאה טובה מקריית אליעזר? חייב, הם השפילו אותנו פעמיים, 3 פעמים בעצם, גם בגביע, למרות שהגיע לנו לנצח בגביע. מכבי חיפה כרגע בכותרות, משחקים של ג'ובאני רוסו. אנחנו צריכים לבוא לשחק פתוח, אין לנו מה להפסיד, לתת להם בראש ולחזור לבאר שבע. מי זאת חיפה? תגיד, לופה, היכולת ההגנתית של הפועל באר שבע לא תספיק למשחק מול מכבי חיפה בחוץ. אם אנחנו נתייחס לכל משחק, ניקח את המשחק שעבר ונלך עליו על המשחק שיבוא, אנחנו בבעיה. אז זה בבעיה רצינית. קח את הפועל תל אביב, אם היכולת ההגנתית שלהם הייתה כמו שהייתה נגד אשדוד, יכול להיות שהם מקבלים מקריית גת גם 3-4, אבל זה לא עובד בצורה כזאת. אותו דבר אשדוד נגד מכבי חיפה, באו נגד הפועל תל אביב, זה לא עובד. כל משחק יש לו את החוקים שלו. אני מאמין גם ששחקנים לומדים מטעויות. מה שירשו לעצמם השחקנים פה נגד בית"ר ירושלים, לעשות הגנה עם 4-5 שחקנים, אני בטוח שהם לא יעשו לבד, גם אם אני לא אתן להם הוראה, הם יעשו עם יותר שחקנים הגנה. אז כך שכמו שאמרתי, כל משחק יש לו את החוקים שלו. מכבי חיפה היום קבוצה זה להיט. היום מכבי חיפה בארבעת המשחקים האחרונים הפקיעו 18 שערים. גם השחקנים יודעים, לא רק אני יודע שהם הפקיעו 18 שערים. כל קבוצה מהסוג של הפועל באר שבע היום בליגה רוצה לתפוס כותרת על חשבון מכבי חיפה, זה כמעט בטוח, והשחקנים אני בטוח שחדורי מוטיבציה לשחק ולשחק טוב ולראות. אז מה נשאר לנו? למעשה אנחנו אנדרדוג במשחק הזה, למעשה אף אחד לא מתייחס אלינו, למעשה לא לוקחים אותנו בחשבון, יודעים שחיפה יעברו עוד משחק, ינצחו עוד משחק, אבל אנחנו גם יודעים שבכדורגל זה לא עובד בצורה כזאת. כדורגל, היופי שיש בכדורגל, שאין משחק בטוח. בשלושת המשחקים נגד מכבי חיפה אנחנו לא נפלנו ביכולת ממכבי חיפה, רק היה לנו משחק הגנה לא טוב. אנחנו גם בהפסידים שהפסדנו 2-1, 2-1, משחקים צמודים מאוד, גם שם בגביע וגם פה, ולא היינו פחות טובים מחיפה, וגם במשחק של ה-4-2 היינו טובים, וגם במשחק, ובמשחק, בייחוד במשחק האחרון היינו עדיפים ממכבי חיפה, והם ניצחו אותנו בסופו של דבר. אבל בכדורגל, כמו שבכדורגל, אני מקווה מאוד שאנחנו נשחזר את היכולת שלנו, ולא נעשה טעויות בהגנה, ואז המשחק יהיה יותר צמוד, זה הכל. והחידה השבועית שלנו השבוע היא מתי זכתה הפועל באר שבע בפעם השנייה בתולדותיה בגביע הטוטו. תשובות נשמח לקבל מכם הצופים לתת LMS שמופיע עכשיו בתחתית המסך. ופתרון החידה מהשבוע שעבר, באר שבע שיחקה 27 שנים בליגה הראשונה עד שירדה לראשונה לליגה השנייה. לזוכים
חולצות המועדון בדרך עליכם. האם תיאלץ הפועל באר שבע להיפרד מאצטדיון וסרמיל חודש לפני תום העונה כדי לאפשר ביצוע מסיבי של עבודות תשתית בחר הדשא? ואולי בעצם לא. אם יצטרכו לעשות שיקום ברמה שכזו זה ייקח 3 חודשים, והלוואי רק 3 חודשים, כי אנחנו מכירים את המצב של קריית גת, את הטראומה שהיא עברה שלא היה לה מגרש ביתי והיא הגיעה למה שהיא. זה חלק מהשיקולים שנצטרך לשקול אותם יחד עם האגודה ועם המאמן, עם כל המשמעויות של הכנת המגרש ולוח הזמנים לפילוח המשחקים שיהיה. יש כאלה חושבים שהדשא הזה הוא מהסוג המיושן וצריך להחליף אותו לדגם החדיש. עדיין לא אומר שמקום ששיחקו בו 40 שנה יש שם שצריך בו הלאה. אנחנו נשקול טוב את הדברים, כי חבל להשקיע במגרש שאנחנו לא מתכוונים להחזיק אותו יותר משנתיים, אני מקווה, לפני שאנחנו עוברים למגרשים החדשים. אני לא יודע מאיפה הרעיון הזה של חודש לפני סוף העונה אנחנו נהפוך את הכל. לא יודע מי אמר לכם את זה, אני לא יודע איזה בסיס אמר את זה. אנחנו המשקיעים, אנחנו האחראים למגרש, ואנחנו נשתדל לתחזק אותו בצורה טובה ביותר. לא נראה לי שנעשה משהו שישבש את המשך המשחקים עד סוף העונה. ואם לא די בזה, אז עכשיו זורק הבעלים אלי זינו פצצה שראש העירייה כך או כך יצטרך לתת עליה את הדעת. אלי זינו לא יכול להוביל את הפועל באר שבע לאליפות, ואלי זינו לא יכול, יהיה לו קשה מאוד להפעיל את העונה, לפתוח את עונת המשחקים הבאה בבדוק. אם הוא יקבל סיוע רציני מהרשות המקומית ואיזשהו שינוי כלכלי, אין ספק שאלי זינו לא קשה מאוד להפעיל את הפועל באר שבע. לנו יש ועדת תמיכות. דרך ועדת תמיכות אנחנו מעבירים את התמיכות שלנו בכל העמותות, כולל בעמותת הפועל באר שבע, שהיא העמותה שמקבלת את התמיכה הגדולה ביותר בין העמותות בעיר הזאת. אי אפשר לבנות את הדברים על התקציב של העירייה בשום פנים ואופן. אני לא אסכים, גם ז'ינו מבין שזה לא ככה עובד העניין. זה שהחיים קשים ואין מקורות כספיים ואין מקורות תקציביים, כי פני הדברים היום הם לא קלים, זה נכון. איפה שהעירייה יכולה לעזור, היא תעזור. אגב, אנחנו המשקיעים העיקריים במה שקשור באצטדיון. אנחנו משקיעים, אנחנו בעלי האצטדיון, אנחנו משקיעים בו. ואנחנו גם בנוסף לזה ניתן להפועל את התמיכה, שעוד לא החלטנו על גובה. דיון על כך יהיה בשבוע הבא ב-18 לחודש. אתה אחד משחקני המפתח של הקבוצה, אם לא השחקן המפתח. בשבת אנחנו תלויים המון, בכל ה-11, אבל בך אישית גם כן. אם אתה ביום טוב, אנחנו נצליח כל קבוצה. אני חושב שאנחנו צריכים לעלות למשחק, לתת את כל היכולת שלנו, ואנחנו יודעים לעשות את זה. לעלות עם כל המרץ ולתת מלחמה. מעדיף שכמה שחקנים ישחקו לידי, כמו שחק מגן שמאלי מצוין וסגי שהוא הורס התקפות, ואני מצפה מסגי גם שיבוא הרבה לצד שמאל שישחק איתי, ועידו שהוא חלוץ שיבוא לפתוח לי יותר על הקו, ככה שהוא יעזור לי יותר בתנועה. המשפחה שלך, אנחנו מדברים קודם כל על דוד גבי, שאני הבאתי אותו בקיבוץ להפועל באר שבע, משחק פה בשנות ה-80. גם היה כישרון גדול, וגם היה לי הכבוד לגלות אותו כמו אותך. אתה יכול להתייעץ איתו כי הוא הגיע למעמדים כאלה? אתה יודע שאצלי במשפחה כולם כדורגלנים וזה, אז
אז אני אתייעץ איתם למשחק, שהם יעזרו לי. יהודה לול, המשחק בשבת מבחינת ההגנה של הפועל באר שבע היה חלש. לא יודע אם זה בדיוק חלש, אבל נקלענו למצבים, הייתי אומר, שהם לא מסביבים רצון תוך כדי התפתחות של המשחק, אבל בסך הכל היה די בסדר, כי הם לא הגיעו להרבה מצבים ועשו הרבה גולים. הגיעו ל2-3 מצבים ומזה הם עשו גולים. תשמע, זה קורה, לכל קבוצה יש יום חלש. זה שנכנסו 3 גולים, זה יום חלש, אין מה לעשות. הפועל באר שבע, ההגנה שלה עמדה יפה מאוד ב5-6 משחקים האחרונים עכשיו, וספגנו 2 שערים או 3 ב6 משחקים. זה משחק הגנה של כל הקבוצה, כמו שביום רגיל ההתקפה לא מפקיעה, אף אחד לא בא ואומר מה קורה למשחק ההתקפה של הפועל באר שבע, או מה קורה להתקפה ספציפית. זה נקלענו ליום חלש כל השחקנים, קיבלנו 3 שערים במזל, בנס, יצאנו בתיקו מהמשחק הזה. מי נתן את ההוראה לתפוס קו ולתפוס אותם בליגה? מי שנותן את ההוראה זה כביכול הבלם האחורי, כי הוא המנהיג של ההגנה, כמו שיש את הפליימקר שהוא המנהיג, שהוא הציר המרכזי בהתקפה. אבל אי אפשר לבוא באשמה, סתם דוגמה לדרז'אן מדונוביץ' או לרמי או אליי או לשוקי. יש מין צעקה כזאת שאומרים לצאת וכולם צריכים לצאת ביחד. מי צעק את הצעקות הספציפיות האלה של בית"ר? לא שמעתי, הייתי רחוק. ברור לך שהתרגיל הזה לא יעבוד על מכבי חיפה. מכבי חיפה, תראה, זה לא בית"ר ירושלים, זה קבוצה שרצה לאליפות, הקבוצה הכי טובה כרגע בליגה. כל שחקן בפני עצמו שם, והולך להיות משחק מאוד קשה, מקווה שיהיה טוב. מכבי חיפה זה אחד מעל כל הליגה הזאת. יש שם שחקנים שכולם הם בינלאומיים. זה שחקני נבחרת שלנו ושחקני נבחרת שם שז'רתה אותה ועוד פרדיה. במשך 90 דקות צריך לתת לא 100% אלא 200%. זה משחק סך הכל של הפועל באר שבע, אין מה להפסיד ממנו. זה משחק שאנחנו רק יכולים להרוויח ממנו, כי אם נוכל להוציא תוצאת תיקו ומעלה שם, אז כולם ידברו עלינו ועד סוף העונה. ואני מאוד מקווה שזה מה שיהיה בשעה 9 בערב, מוצאי שבת. רגע, מה יש להיות שחקן הגנה? אני יודע שמשחק ההגנה זה תמיד המשחק האפור בכלל בכדורגל, אבל... ההגנה זה עבודה שחורה עכשיו, בוא נגיד ככה. כמו שחלוץ לא יעשה שום דבר 90 דקות וייתן גול והוא יהיה גדול, לעומת זאת בלם יעשה 89 דקות הכל והחלוץ שלו ייתן דקה 90 גול ולא יעשה שום דבר. עכשיו בוא תגיד לי כמה גמר בפשעות מול מכבי חיפה. אני מאמין 1-0 הפועל באר שבע. 1-0 קשה מאוד, אבל 1-0 להפועל באר שבע. דבר אחד ברור, להגנה של הפועל באר שבע יהיה מאוד מאוד קשה בשבת הקרובה מול מכבי חיפה. אנחנו נמשיך לחקור את חלק משחקני ההגנה של הפועל באר שבע, למעט מדונוביץ' ושוקי נגר שחסרים לנו כאן. איך הם מתכוונים לעבור את המשחק הקשה הזה מול מכבי חיפה? ניפגש איתכם הצופים כאן, באותה תוכנית, בשבוע הבא. להתראות.